בוקר. בוקר טוב בייבוש. בוקר, מעניינים. תראה לנו את האלוף איך אתה מחליק, רק נראה לכולם איזה יום טוב יש לנו היום. אנחנו כרגע במסלול האדום. תראו את הגבהים פה. אין גשניץ מלא ואנחנו הולכים עכשיו להסריט את מוריק. יאללה, מוריק סע. שיהיה לך בהצלחה. יאללה, רד. כל הכבוד. איזה אלוף, כל הכבוד. כל הכבוד. כל הכבוד. תראו מה זה, תראו איזה אלוף. תסלחו לי על האיכות הסרטה, פשוט אם אני מחליק עם המקלות, אז נראה, ננסה לצלם אותו מקדימה אולי. רגע, בוא נעקוף את זה, תראו מה זה אלוף. אלוף. איזה אלוף. איזה אלוף. אוי, רגע.